בונז'ור לכם ולכן, אני ליאור רוש והיום אנחנו הולכים להכין את אחד הכריכים האהובים עליי בעולם. איתי נמצאת אורלי, מנהלת תחום התזונה באוסם נסטלה והמפעל של בונז'ור. אז יש לי כאן פחית טונה, אני מוסיפה לזה בצל ירוק ומלפפונים חמוצים וקצת תירס. היתרון של הקמח קוסמין המלא, שהטעם שלו מאוד עדין בהשוואה לקמחים מלאים אחרים. נכון, הוא טעים. ואז כשאנחנו רוצים באמת להרגיל את הילדים ללחמניות או ללחמים בכלל מקמחים מלאים, אז זה באמת הקמח המושלם להתחיל איתו. וגם הקמח קוסמין יש בו קצת יותר חלבון מקמחים מלאים אחרים, הוא עשיר בויטמין B1, אז יש בו גם יתרונות נוספים מעבר לטעם. או וואו.